מדינת ישראל ממשיכה להפקיר את בני העדה, את הצעירים שלנו. היא הפקירה את יוסף. פרקליטות המדינה החליטה לסגור את התיק. היא החליטה לסגור את התיק שכל הדברים וכל האמצעים מראים שיוסף הוא קורבן. הוא קורבן לאלימות משטרתית. יוסף הוא סמל. הוא סמל לכל אותם נערים ובני נוער שלנו שכל יום הם מוקים על ידי שוטרים. המחאה הזאת היא של כל עם ישראל, של כל אחד, אשכנזים, מרוקאים, טיפולטאים, בוחרים, כולם. כי אלימות כולם נתקלים בה, מצד המשטרה.